הגיעה אליו איזה בחורה אחת, רצה לביתו, רבי, רבי, הצל, הצל, הושיע, מה קרה גברת? אבא שלה, בר מינן, חולה במיטה, בר רופא, אמר, כמה דקות יש לו? חצי שעה, שעה, אם יחיה, זה נס. חפץ חיים אומר לה, שבי, ביתי, שבי. מה שבי? אבא שלה הולך למות. מה שבי? שבי. אני אספר לך סיפור. איזה סיפור? אבא שלה הולך למות, מספר לך סיפור. שכן, יש לו זמן. אמר לה, תדעי לך. פעם, כשבן אדם היה חוטא, זה לא כמו היום יש כלא, פותחים את השער, מכניסים סוגרים. היו חופרים בור עמוק, מכניסים אותו בפנים, שמים גדר תיל מסביב, שומרים מסביב. ככה, שהוא לא יוכל לברוח, שיהיה בכלא. כמו שעולם, מספרת לו על אבא שלו שהולך למות, השם מספר לך, עושים כלא, מה הקשר? אמר לה ביתי, היום יש כלא שמכניסים וסוגרים את הדלת עם מפתח. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד שהוא רוצה לקחת בן אדם לכלא, הוא לא צריך לשים אותו בשום מקום, הוא פשוט בבית שלו, הוא מכניס אותו למיטה ולא נותן לו לצאת ממנה, וזה כלא, נראה אותך בורח ממנה, צא, צא מהמיטה. הרב, מה אתה אומר? אמר לה, אבא שלך מחלל שבת. השם שם אותו במיטה והוא רוצה לקחת אותו. לכי לאבא שלך, ותגידי לו באוזן שהחפץ חיים אמר שהוא מקבל עליו שמירת שבת, הוא יקום. הרב, הוא לא שומע, הוא לא... אמר לה, אל תדאגי, הוא שומע טוב מאוד. אתם יודעים, אנשים שנמצאים במצבים האלה, הנשמה שלהם מעל הגוף, הם רואים הכל. לכי תגידו באוזן. היא רצה, משפחה שלו, איפה הלכת, מטומטמת, אבא שלך הולך למות? הלכתי לרב, הרב, מה לעשה הרב? הרב אמר לי להגיד לאבא משהו באוזן. חבל פגרת, אה? מה תגידי לאבא? זה לא אבא, זה בטטה, עם מי דברי? זוזו אתם. אבא. עכשיו הייתי אצל רבי ישראל מהכהן, מאיר הכהן, מרעדין. הוא אמר שאם תקבל עליך שמירת שבת, אתה תחיה. אתה מסכים? נהנה בראשו. שלוש דקות הוא ביקש כוס מים לשתות, וקם על רגליו. זה החפץ חיים. זה לא החפץ חיים, זה השבת. שבת קודש, כי קודש יילחם מחללי עמות יומת.